מה הקשר בין הייטק לסוכנות היהודית? הקמנו את החברה שלנו לפני 5 שנים. מאז אנחנו גדלים וקולטים עובדים חדשים כל הזמן. גם הסוכנות היהודית עזרה לנו בגיוס מתמחים ועולים חדשים מכל העולם. בנו מפתח תוכנה אצלנו בחברה. הוא התחיל אצלנו כמתמחה לפני 3 שנים בערך. לאחר רעיון קצר גילינו בחור מבריק, ידע וניסיון בדיוק כמו שחיפשנו. אני חושב שפה אנשים מאוד חמים, לא כמו באנגליה. אני אוהב את האנשים פה. אחרי ההתמחות רציתי לעשות עלייה. באנגליה נפגשתי עם שליחים של הסוכנות היהודית. ועכשיו אני פה ואני אוהב לגור בארץ. בחמש שנות הקיום של החברה, מעל 30 מתמחים היו אצלנו. תמיד ידעתי שהסוכנות היהודית מביאה עולים לישראל. אבל שילוב עולים בתעסוקה זה נהדר. זה טוב לענף הייטק, זה טוב לעולים, זה טוב לכל המדינה. הסוכנות היהודית פותחת עולם של אפשרויות. רוצים לגייס עולים חדשים ומתמחים למקום העבודה שלכם? חפשו עולם של אפשרויות.